תתחילי. אוקיי, אז הפארק עוד לא פתוח באופן רשמי, ואני בהיי, בהתרגשות עצומה, כי הוא קורא. כי הוא הווה, הוא תמיד היה הווה, גם בעיני רוחי הוא תמיד היה הווה. הייתי יושבת שם, בדיוק בפינה, איפה שיש אי לציפורים, על העץ היבש, ועושה שם התכווננות, ורואה בעיני רוחי בדיוק פרטים. היה ברור שזה חייב להפוך למציאות פיזית, להוריד אותו מהחלום, מהחזון, לקרקע, לחומר. אז ברגעים אלה אנחנו פה ביום ראשון מאז שהגדרות של אזור הבנייה הורדו, וההתרגשות עצומה, אנשים מגיעים, ילדים קטנים, העצים ששתולים, צריך לשמור על כולם, הם מדהימים, הם רגישים, הם עברו טלטלה נוראה. ופתיחה חגיגית תהיה בטח בעוד כמה חודשים. לא, זה לא שלנו. כשמתמידים, וכשיש חזון ברור, גם אם הולכים לבד, אדם אחד יכול לשנות הכל. ואז מצטרפים אנשים אחרים. כשיש נחישות, כשיש התמדה וכשהחזון ברור. ומה נותר עוד להגיד? שכל אדם יזכה לזה. ההרגשה הזאת של לזכות אחרי 20 שנה. במימוש זאת חוויה שתלך איתי לנצח, לנצח. ועד שאני לא אראה את הטבע, אני עוד לא ארגע לגמרי. כי עוד לא שינו את תוכנית בניין העיר. לפי תוכנית בניין עיר זה עוד לא שטח ציבורי ירוק. זה עדיין שטח בייעוד חום. אז אני פונה דרך מי שיראה את זה, שעיריית תל אביב, אנחנו עדיין ממשיכים את הקשר איתה, תקצה את הסכום שהבטיחה להקצות. בתקציב 2013 הוא לא נכנס, של הסכום הגבוה לשינוי תב"ע, תוכנית בניין עיר של השטח הזה, של כל המתחם, כולל בניין מפי, כולל השלוחה הריקה, כולל כל האדמות כאן, לשטח ירוק, שצ"פ ירוק ולא בייעוד חום. והללויה, ומזל טוב, וחג שמח, ויום הולדת מאושר, ואנחנו נמשיך לחגוג אותו כל יום. וזה לכל לדורות הבאים, אני מאושרת. התחלתי מזמן. הילדה שלי הייתה ממש קטנה, והיא אמרה, אמא, זה לא יצליח. אבל בדרך הצליחה לי גינת אוליפנט. אז היא כבר שינתה את דעתה, ויודעת. זהו זה.